רציתי לאחל לכולם יום עצמאות 69 שמח לכולם, לכולם, למחוקקים, לראשי עיר במדינת ישראל, לכולם, למשטרת ישראל היקרה, לכל החברים, יום עצמאות 69 שמח למדינת ישראל. ויש הרבה מה לקדם, יש הרבה מה לשפר, יש דברים שהמדינה לא יודעת, לא כל אחד הם יודעים הכל, אף אחד לא יודע הכל, יש הרבה הרבה, יש הרבה. אז אני מאחל למדינת ישראל אזרחים טובים כמו יעקב אלימלך. הרבה, תראה, לא מכירים אותי, עד שלא מתעסקים איתי, לא עושים את העסקה הראשונה, לא מכירים מי יודע, לא יודע מי זה יעקב אלימלך. עד שעושים את העסקה הראשונה ורואים את המשטרה מה אני יודע לעשות, אז היא תראה מי זה יעקב, איזה אזרח טוב יעקב אלימלך, כמה הוא השקיע יעקב אלימלך. תודה רבה לכולם, עצמאות שמח לכולם.